18, 19, and 20. That's pretty much the shortest one. It doesn't matter, but I'll take whatever you give me. That's fine. Right? Great. Thank you. Okay, see, now you have it, and you don't have to wait for me to maybe call and write and text and so weiter und so weiter. Verbal is good. 18, 19, and 20. Perfect. Yeah. My wife says it's beastly hot outside. Does anybody, yes, Ifat is shaking her head. And it's 6:01. 601. All right. We turn to page 164. Ashrei responsively. And can I have Randy Gartner be the correspondent, as our friend Chazan Lichterman would say? Are we good? Sure. Okay. אשרי ישבתך עוד יעללוך סלה. ימשכך לו, אשרי העם שענה אלוהיו. תהילה לדוד, עמך אלוהי המלך, ברוך שמך לעולם ועד. וכל יום אברכך, ברוך שמך לעולם ועד. גדול אדוני מעולם מאוד, ולגדולתו אין חקר. דור שבח מעשיך, ובראשך יגידו. לכבוד הודיך ודברי נפלאותיך שיחה. ובראשך יאמרו, הוא עשך ספרנה. זכר עבדך יבדיר וצדקתך ירננו. אנו ברכו לנו, ירח אפיים גדול חסד. אהוב אדוני לכל, וחמה לכל מעשה. יברך לנו כל מעשיך, וחסידיך יברכוך. עוד מלכותך יאמרו, גבורתך ידברו. להודיע לידי אדם גבורותיו, וכבוד אדם מלכותו. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. סומך אדוני לכל הנופלים, וזוקף לכל הכפופים. יכול אליך יסבהו, ואתה נותן להם את אוכלם ביתו. פותח את ידך, מצמיא לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. רוב אדוני לכל קרוב, וכל אשר יקראו באמס. רצון יראיו יעשה, ואת שבתם ישמע ויושיעם. שומר אדוני את כל אבו, ואת כל השנים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי, ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד. אנחנו נברך יום מעתה ועד עולם, הללויה. אנחנו נברך ים מעתה ועד עולם, הללויה. חצי קדיש 166, we rise please. גדל ויתקדש שמי רבם, ביומם יברח חירותי וימלך מלכותי, חייכון ובימיכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבם מבורך לעולם ולעולם ליום היה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה, ולברכתה ונחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן. We begin on the inside back cover in unison through the Kedusha, concluding silently. Baruch atah Adonai Eloheinu ve'Elohei Avoteinu, Elohei Avraham, Elohei Yitzchak, ve'Elohei Yaakov, Elohei Sarah, Elohei Rivka, Elohei Rachel, ve'Elohei Leah, האל הגדול הגיבור הנורא, אל עליון, גומל חסדים טובים וקונה הכל, וזוכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם, למען שמו באהבה, מלך עוזר ופוקד ומושיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוקד שרה. אתה גיבור לעולם אדוני, מחיי מתים, אתה רב להושיע, מכלכל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים, סומך נופלים והופך חולים, מתיר אסורים,
מקיים אמונתו לשני עפר, מי כמוך בגבורות ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה ומצמיח ישועה, ונאמן אתה לחיות מתים, ברוך אתה אדוני לחיי המתים. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, כך כתוב ביד נביאך וקרוב זה על זה ויאמר. נקדש את שמך בעולם, כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, ככתוב על יד נביאך, וקרא זה אל זה ואמר. קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו. קדוש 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 אדוני צבאות מלוא כל הארץ כבודו, לעומתם ברוך ימיהו. ברוך כבוד אדוני ממקומו. ברוך כבוד אדוני ממקומו, דברי קודשך כתוב לאמור. ימלוך אדוני לעולם אלוהי ציון לדור ודור הללויה. ימלוך אדוני לעולם, אלוהיך ציון לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיד גודלך, ולנצח נצחים, קדושתך נקדיש, ושפרך אלוהינו מפינו, לא ימוש לעולם ועד, כי אלמלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה אדוני.
We continue with Kaddish Shalem, page 194, 194. גדל והתקדש שמי רבה, בעמד יברכי וימליך מלכותי בחייכון וביומכון, ובחיי לכל בית ישראל בעגלה בזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך, לעולם ולעולמי עלמיה יתברך, נשתבח ויתפאר ויתאמר ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל שמי דקודשה בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דאמירם ביומה, ואמרו אמן. תתקבל צלותון וברצון לכל ישראל, קודם אבוהון ובשמיה, ואמרו אמן. יהי שלום הרבה מן שמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עלינו לשבח לאדון הכל, לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונה, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שונות השמיים ויסוד הארץ ולהינו אין עוד מלכנו וזולתו, וכדור את אותו ידינו, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל ועד. והנהלנו ואת הזכר לה ויגלולים מן הארץ ואלים כאותיק העיתון. אינם מחודשי המסעים ואנחנו נדבר בשעץ. כרעידו כל ישבי תבל, כלחת הכל ולברת שבות הלשון ונכון עלינו ובפעלות. כי המלכות שלך היא עולמי, אתם לא בכבוד ככתוב בתורתך. אדוני ימלוך לעולם ועד ונאמר. היה אדוני למלך על כל הארץ, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We recall our loved ones who are inscribed in our hearts and our lives, in our spirits, and who are listed on this 12th of Av, Sunday, August 2nd, 2020, and our perpetual memorials at Chizuk Amuno Congregation. Sarah Azriel, Rose Bamberger, Frida Davis, Rose Feltzer, Joseph Gordon, Belle Gurney, Yetta Rand, my father of blessed memory, Mordechai Shuali. Yortzeit in Mortis Kaddish, page 198. יתגדל ויתקדש שמי רבה, בעלמא וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך בעולם יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל על שמי בקודשה, בריחו לאלה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, תאמירן בעלמא ואמרו. יהי שלמה רבה ושמיה, וחיים עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. Before we go on to the Avrit service, just a little reflection. I mean to share this, but this is at the end of the blessings before the Shema, and I didn't want to have a separation there. It says, O Chadash al Tzion Ta'ir, v'niske kulanu b'mehera le'oro.
on the surface of it, you're just asking for a new light to shine on the people of Israel, and we should, rejoice and delight and so on and so forth. But as you can well imagine, the reference is deeper into something else. As we all know, messianic expectations were deep and rife and very, very super wrought in the Jewish community. The rebellion, both for the first temple and the second temple, more so in the second temple, were expectations of the end of times, of the apocalypse, of a new light coming, of a Messiah who will arrive. The Or Chadash, the new light, really is a reference to messianic expectations. And as you can imagine, there would be that group of Jewish scholars and rabbis who would say, where are you going with this? What messianic expectations? Stop it. Well, they weren't successful, both at the destruction of the temple in the year 70, and then in 135, the expectation that Bar Kokhba was the Messiah. And rabbis would tell Rabbi Akiva, who supported Bar Kokhba, Asavim ya'alu bel chayecha uven ishai enoba. You will be dead and buried in the ground. There'll be grass growing out of your cheeks, and the Messiah won't be here. So the call for the Or Chadash, this new light, the new light to see and to be in, is tempered with other language so that we're not just hit with this raw expectation of messianism. And of course, we had the experience of Shabtai Tzvi, the false Messiah. And then when Hasidic movement started, the Vilna Gaon, truly a giant, he sent the Lubavitcher Rebbe to jail as a false Messiah by the Russian Tsar. So we are really in a stream of various expectations and feelings. And there's a lot happening. There's a lot happening. Okay, now we got to do Arvit. And Ifat, when was the last time you davened Arvit? A couple of days ago. Couple of days ago. And Susan, when did you daven Arvit? I did it last night. Okay. And Randy, are you at all ready to do Arvit, or you're not quite ready? No, not quite. Okay. Ziv, Vakasha, unmute yourself and lead us. והורכו יכפר עוון ולא ישחית, והרבה להשיב אפו ולא יאיר כל חמתו, אדוני הושיע, המלך יעננו ויום קוראנו. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, אשר בדברו מעריב הרבים, בחוכמה פותח שערים, ובתבונה משנה טיום ומחליף את הזמנים. אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד, ברוך אתה אדוני המעריב הרבים. אמן. אבות וישמח אהבת. ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמים, ברוך אתה אדוני אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, ושיננתם לבניך, ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, וקשרתם לאות על ידיך, והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך,
והיה. למען ירבו ימיכם וימי דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם ועשו לצית וריתם אותו וזכרתם את כל מצוות אדוני ועשיתם אותו למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי והייתם קדושים לאלוהיכם אני אדוני אלוהיכם אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים להיות לכם לאלוהים אני אדוני אלוהיכם אדוני אלוהיכם אמת. I lost you. Page 205 in the middle. All right, you hands of all tyrants. He brings judgment upon our oppressors, retribution upon all our mortal enemies. He performs wonders beyond understanding, marvels beyond all reckoning. He has maintained us among the living. He has not allowed our steps to falter. He guided us to triumph of mighty foes, exalted our strength over all our enemies. He vindicated us with miracles before Pharaoh, with signs and wonders in the land of Egypt. In wrath, he smote all of Egypt's firstborn, bringing his people to lasting freedom. He led his children through the divided waters as the pursuers sank in the sea. When his children beheld his might, they sang in praise of him, gladly accepting his sovereignty. Moses and the people of Israel sang with great joy to the Lord. מלכותו ברצון קיבלו עליהם, משה ובני ישראל לכנו שירה בשמחה רבה, ואמרו כולם, גם לפני משה זה אלינו ואמרו, אדוני ימלוך לעולם ועד גאל ישראל. Amen. Guide us with your good counsel. Save us because of your mercy. Shield us in the shadow of your wing. You, O God, guard us and deliver us. You are a gracious and merciful King. God our coming and grant us life and peace now and always. Praise are you, Lord, eternal God of the people of Israel. ושמור צאתך לך, Amen. ברוך אתה אדוני לעולם. ברוך אדוני ביום, ברוך אדוני בלילה, ברוך אדוני בשכבנו, ברוך אדוני בקומנו. כי המלכות שלך היא ולמעט תמלוך בכבוד, כי אין לנו מלך ועל כל מעשיו. Amen. יתגדל ויתקדש מרבה, Amen. ועל מלך חירותי וימליך מלכותי, בחיי חון וביום חון, ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו. במברך לעלם ולעלמי עלמיה יתברך אלא מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמה ואמרו. Silent Amidah, pages 210 to 220.
זיו, בבקשה, קדיש שלם. יתגדל ויתקדש שמי רבה. אמן. על מה דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו. אמן. יש מרב המברך, לעלם ולעלמי עלמיה יתברך. ישתבח ויתעלה כל עולמם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשם. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, ושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו. אמן. יתקבל צבאות הון וגאותן בכל ישראל, קודם אבוהון דבשמיא ואמרו. אמן. יש למה רבה מן שמיא וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו. אמן. עושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו. אמן. עלינו לשבח לתת גדולה ליוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם וגורלנו ככל המונם, ואנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, שבונות השמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו בגובהי מרומים. הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, ככתוב בתורתו, וידעת היום והשבות אל לבביך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת, אין עוד. על כן נקרא. אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר, והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. We recall our loved ones who are inscribed in our hearts, in our lives, in our spirits, and who are listed for the Yortzeit of the 13th of Av, Monday, August 3rd, 2020. Albert Vetter, Herman Goldsmith, Sarah Katzoff, Philip Kravitz, William Levy, Frida Renbaum, Irene Rubin, Lottie Steinberg, Jeanette Weinberg. Anybody else, Jeffrey? No, that's it. Yortzeit and Mourners Kaddish, page 226. Ziv, Vakasha. יתגדל ויתקדש שמי רבה, Amen. ועל מה דברה חירותי וימליך מלכותי, בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה. בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה ושבחתה ונחמתה דאמירן בעלמא ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. Thank you, Ziv. Beautifully done. I want to draw your attention to something that is shocking when you first see it for the first time. If you go to a Sephardi or Hasidic shul for minyan,
They will say, Gadal Kadash Merabah, Ve'amad Yivrach Yehutei, Ve'yamlich Malchutei, Ve'yatzmach Purkanei Ve'yikarev Meshichei. They are in the Kaddish that we say, they add Ve'yatzmach Purkanei Ve'yikarev Meshichei, means he will bring to us salvation and bring the Mashiach. We don't have it. If anybody said Kaddish that way here at Chizuk Amuno, you'd have a whole bunch of people jumping on you. And if you say Kaddish in the other community and you don't say V'yatzmach Purkanei Ve'yikarev Meshichei, you'll need a personal guard to get you out of there in one piece. Bekitza, we are torn, as we always are, about salvation and the Mashiach, and we need to learn to live in both worlds. Having said that, it's one world here tonight. Please have a sweet, a good, a kind week tomorrow morning at 7:30 in the a.m. We thank you, and be careful. Watch out there. The Jewish bubbies and mother is speaking to you. Laila Tov. Laila Tov. Thank you, everybody.